יפה מאוד. ועכשיו אני רוצה לעבור למבקר המוזיקה שלנו, איתו אנחנו מדברים מדי פעם, דודינקה פטימר, שהוא בן דוד של שמעון פטיבר, שזה ביסקווית, אבל דודי הוא בענייני המוזיקה ולא בענייני האוכל. סתם בדיחה הכי, כאילו בדיחה הכי צפויה, נכון? כאילו הכי כאילו של קשישים. כן, פעמיים אתה סיפרת אותה. אני חולה עליה, כל פעם שאני אומר פטיבר, פטימר, פטימר, פטימור, זה הפטיפור, הפטי הזה, אתה מבין, זה שולח אותי לעולמות שמזמן עזבתי, אתה באמת חייב להבין את המצוקה שלי, דודי. אנחנו בכל זאת כבר, אנחנו כבר מפתחים לנו איזה יחסים פה, אוקיי? אז אני בגמילה מכל המתוקים וכל הפטיפורים וכל הביסקוויטים, וכל פעם שיש משהו שמזכיר לי, זה רגע שאני חייב לקחת איתי. עכשיו אתה מבין את המצוקה, דודי? מבין. אז אתה תגלה אמפתיה, בסדר? כן, אמפתיה עדיף. יאללה. אז קודם כל, דודי, מה עניינים? מבקר המוזיקה שלנו. מה איתך? תשמע, שבוע, בדיוק, רציתי, בכל זאת מילה קטנה, כי רציתי לדבר איתך על דברים אחרים, אבל נהנית מהגמר? נהניתי מאוד, כן, היה אחלה שואו. היה שואו יפה, הרבה זמן בדיוק דיברתי על זה, שאני לא אובייקטיבי וכאילו אסור לי לדבר על עצמנו קצת, אבל... ברור. אני חושב שאפשר, אתה יודע, תמיד נותנים את הקרדיטים למבצעים שהם היו מדהימים אתמול, באמת. בעיקר הנמברים, האורחים, גם עזוב רגע את התחרות שהייתה מלאת מתח וטנשן ומי ייצג וכו', אבל גם, באמת, גם השואו של נטע ושל עדן בן זקן וסטטיק ובן אל ומרגי, היו נמברים שלא רואים לעתים קרובות אצלנו בטלוויזיה, מאוד מושקעים עם... עם עבודת בימוי ולדים ותאורה יוצאת דופן, וזה היה נורא מרגש לראות אירוע כזה. אשכרה לסמגה. אשכרה כזה, זה היה נורא יפה, וזה שימח אותי, כי אני מסתובב ברחוב, אני פה בבאר שבע היום וזה, וכולם אומרים לי, בוא'נה, איזה יפה היה. זאת אומרת, אנשים לא יודעים להגיד כמה עבודה זה, אבל הם רואים שהיה שם משהו מיוחד, הם רואים את הספיישל. אמרו לי, מה, חבל כבר לא עשו את זה אירוויזיון, אתה יודע, כזה. אז זה נורא כיף, נורא כיף. זה הסטייל היום, היום הצעירים, זה מה שהולך, הרבה השפעה בכוריאוגרפיה, ב בשואו, כן. לא רק המוזיקה. כן, זה חלק מה... זה כתוב מה שאנחנו אמורים לדבר, נראה לי. אז זהו, אז אני רוצה לדבר איתך על, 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 על סיכויי הצלחה בעולם. בוא נקרא, זאת היא הכותרת שלי. כן. תראה, נועה קירל הוציאה שבוע סינגל ראשון באנגלית. נכון. סטטיק ובן אל מנסים את מזלן כבר, אני חושב שיר שני, אם אני לא טועה. כן, נטע ברזילאי שהוציאה את הקליפ המדהים שלה. כאילו... מעניין אותי לדעת, א', בוא נאמר, אלה הסיפורים שלנו שיש להם סיכוי כרגע להצליח בחול, כאילו על הנייר, אוקיי? איך אתה רואה את זה? יש לנו כלים בכלל לראות את זה בארץ, אם זה יכול להצליח או לא? אנחנו מתכוונים, כשאנחנו מתכוונים על ההצלחה של אמנים בחול, צריך לזכור גם שיש הרבה אמנים שכבר שנים גרים בחול, ועדיין לא הגיעה הפריצה המיוחדת שלהם. אני לא מדבר איתך על אמנים שהיו בארץ, פערים, אלא, אתה יודע, אמנים שהשתקעו בחול. ואנחנו, מה שאנחנו מדברים זה ייצוא של אמנים שבארץ כבר כבשו את כל התארים האפשריים, והם מנסים גם לקרוץ החוצה. אז יש כמה פרמטרים שצריך לשים לב. נגיד השיר של נועה קירל, אדרה. כן, כן. אז שיר מצוין, כי הוא שיר מקורי, וגם שיר שאתה יודע שהוא כאילו ממש מתאים לווייב של חול. ובאת זאת, סטטיק ובנאל, שהם תרגמו את סלסולים וטוטבום לאנגלית, וזה מצוין, אבל כשאמרת יוצא לחול, הייתי מצפה להביא משהו מקורי. כי תראה למשל, ההיסטוריה הקטנה. אתה זוכר את הימים שיגאל בשן ושלמה ארצי ניסו את מזלם בחול, אי שם לפני 20 שנה, 40 שנה, שלום חנוך. כן, כן. הם נחו קאברים לשירים שהם הוציאו בזמנו, נגיד יגאל בשן תרגם את יש לי ציפור קטנה בלב לסינג איט לייק א ביר, זה נכשל. או שלמה ארצי, פתאום קריט את עצבני, לא, עצבני זה היה אירוויזיון, אבל... אני זוכר שגם בועז שרבי עוד לפניהם ניסה. נכון, פמלה. את פמלה. אז תמיד, אז הניסיונות האלה כשלו. למה כשלו? כי הם כבר שירים שאיכשהו הופצו, אם זה מופץ בארץ, זה גם מופץ בחול, בייחוד בדור היוטיוב. זאת אומרת, אתה אומר כאילו זה כבר יצא איכשהו, היום בטוח, אז לא, אבל היום בטוח זה כבר יצא? נכון, צריך להביא משהו חדש, משהו, האמנים נגיד בס הסבבה זה בום, זה בום של שיר, כי זה שיר מקורי וזה שיר שממש מבטא את כל הייחודיות של נטע. אז הדרך להצליח בחול זה שכל אמן ידע את ה-DNA שלו, את הייחודיות שלו, ויביא אותה הלאה, ולא ינסה למחזר כאילו דברים שכבר בארץ הצליחו, ואתה יודע. אז לדעתך לנועה יש סיכוי, כי עכשיו גם עושים את ה...
יש שיטת שיווק חדשה שעובדת, כאילו מחלקים את השעה, כי כולנו מבינים שקליפ חזק הוא כלי שיווק מאוד מאוד חשוב בעולם, אז מנסים כלכלית לפתור את זה לחיבור למותג, אז נועה התחברה לרנואר, כמו שעכשיו... ראיתי שעכשיו גם, אבל זה כבר לא לשוק של חול, זה אפילו לשוק של הארץ. ראיתי גם את, איך קוראים לו, עומר אדם ורוסלן. בדיוק, עומר אדם, שעשו איזה משהו עם המותג של המשקפיים, יחד עם זה עשו סיבוב. אבל כאילו פה יש משהו, איזשהו פתרון, לדעתך זה עוזר, לא עוזר, אנשים יודעים על זה בחול, לא יודעים על זה. בסופו של דבר מה שעוזר זה המוזיקה. נועקים אלה, אנחנו מתייחסים אליה, נטו יש לה גם שואו, גם פרפורמנס, וגם יש לה קול. ויודעת, כאילו, יודעת מה היא רוצה. וגם אני חייב להגיד שהשיר פצצה, לא? שיר מאוד מאוד. שיר פצצה, מפתיע מאוד, כאילו, אתה יודע, נועה, ילדה, ילדה, בוא'נה, נשמעת כמו זמרת, אין ענייני מבטא יותר, אין נכון, נכון? אז אתה גם בתור... אז היא יודעת, היא ממש באה, כאילו, יודעת מה היא רוצה, יודעת למשחת את עצמה לחול, וככה צריך, כאילו. יאללה, אז בוא נאחל לה בהצלחה לעקוב אחריה. התחלתי את השעה הזאת עם בסה סבבה, שהיה אתמול ביצוע מדהים על הבמה, אז עכשיו בוא נלך על אווירת חול, נלך על קירל, כי אצלנו זה חוץ לארץ, אצלנו זה הצליח, הולך? יאללה, הולך. יאללה, דודי, תודה, נשמה. תודה לך. נדבר בהמשך, ביי ביי.